שלום וברכה, אני חיננית לבקובסקי. שאלתם את עצמכם פעם למה בברכת אלוקי נשמה היא מיד אחרי ברכת אשר יצר? בברכת אשר יצר אנחנו מודים על הגוף, על הפלא שלו, על כל החלקים שבו שמאפשרים את הבריאות. בברכת אלוקי נשמה אנחנו מודים על קיומה של הנשמה בתוכנו, על החלק האלוקי. קודם כל אנחנו מודים על הכלי שבתוכו נכנסים הדברים, על הגוף, ואחרי זה אנחנו מודים על התוכן, על הנשמה. כך גם כשנולד ילד, בהתחלה נולד רק גוף, ורק אחרי זה רואים את התכונות ואת האופי שלו. כך גם כשבונים בית, קודם כל יש בית, מבנה, רהיטים, חדרים, ורק אחרי זה נכנסים האנשים שיוצקים בתוכו את האופי המיוחד שלו. אז קודם כל אנחנו בחיים שלנו מנסים לדאוג לגוף, ליסודות, ואחרי זה מכניסים את התוכן, את הנשמה. יום טוב, חיננית לבקובסקי.